كانت بون نتك ما بون دخلت واخد زهو. ده خبرش لنا؟ لا انا مش واخد، انا واخد اخورا بو كده نمتو واخد اخي. איך ראו אותי, איך? הנה הוא. טוב, הוא אליי, זהו, נגמר. מת. הרגתי אותה. את מי הורדת? זה שעכשיו הרג אותך. רק עליך רימון. קיבל כדור מת. את רציני? כן. וואו.